אוקיי, אז חברים, אנחנו עומדים לעשות היום את אתגר המתחזה. זה שבא אחד להגיד לנו מילה, והוא אומר לשתיים מילה. ששתיים, אף אחד לא יודע מה זה, ולאחד הוא אומר מתחזה. ובשלוש סיבובים אנחנו צריכים לעשות לנחש מי המתחזה כאילו. ובקיצור, בואו נתחיל. תגיד לנו את המילים. אוקיי, בואו נתחיל. יאללה. אפשר לקשור. לא יודע. שרוך? ניר. איך קוראים לזה? יקר? אחי, נראה לי שיש מתחזה. על רגל. סוליה. אחי, יודעים את המשפט הזה. אתלט. אתלט. מה אחי? אחי. יש לנו עוד סיבוב אחד, עכשיו אני אחי, אומר... סגל, אתה התחלת ואתה עשית משהו נכון שאני כבר יודע. רגע! בוא נחשוב. אני הולך על ניר. אני גם הולך על ניר. שנייה! בוא נחשוב. לא צריך אבל, לא צריך. מה זה אתלט? מה אתלט קשור למשפט? אתה באמת יודע. חנות. אפשר לקנות את זה בפוטלוקר. אדידס חברה של זה. אוקיי. ניר המתחזה. ניר. זה כזה קל, ניר. מה הייתה המילה? נעליים. נעליים. אתלט רץ עם נעליים. אתלט. ניר המתחזה. ניר המתחזה. ניר. לא משנה. יאללה ביי.